ברוכים הבאים לפרויקט הבחירות של חדשות כיפה, על הבר עם כיפה. לקראת בחירות 2022, אנחנו כל שבוע או שבועיים נארח חבר כנסת אחר. אנחנו פותחים את הפרויקט שלנו פה, בבר השכנה, במחנה יהודה, עם חבר הכנסת שמחה רוטמן, מסיעת הציונות הדתית, מחבר הכנסת מפלגת בגץ, חבר הוועדה לבחירת שופטים, וגם מתמודד בפריימריז הציונות הדתית. כבוד. אז אני לא, אגב, אני אשאל פה לא מעט שאלות, שמחה ידבר לא מעט, אבל אם משהו מעניין אתכם, פשוט תצביעו או תצעקו, זה גם טוב, ופשוט אני אתן לכם זכות הדיבור, תדברו, אהבתם משהו, תמחאו כפיים, אפשר גם לעשות בוסט, רק לא לשפוך בירה. טוב, אז אני לא יודע אם ראית, לא יודע איפה היית אתמול, אבל יש איזשהו רעיון חדש, מעורר סערה נקרא לזה ככה, עם משה סעדה, היה בכיר במח"ש. מאשים. אנחנו תופסים עכשיו ממש את עכשיו ממש אנחנו תופסים את האנשים שהם לא שומעים? פתוח? שנייה. עכשיו שומעים. שומעים, כן. אוקיי. טוב, אפשר קצת להנמיך אולי? כן. אוקיי. מצוין. טיפה להגביר? לנסות, לעשות טסט, 1, 2, 3, מה שתגידו. נשמע טוב, כן. אוקיי. כן, אנחנו לא רוצים לעשות ספוילרים, פרק 2 עושה קצת איזושהי חפיפה עלינו, אני אגיד לכם, המצב הפרקליטות לא טוב, כלומר, אתם לא צריכים לזפזפ. רגע, אז אלו דברים שדעת לפני בעצם, את כל השחיתויות האלה? את רוב המוחלט של הדברים האלו הם התפרסמו כבר, צריך לומר. החידוש במה שהרעיון עם סעדה עושה זה א', שאדם עומד מול מצלמה, עונה לשאלות, זה לא חומרים שיוצאים באופן חד צדדי, מטעם גורמים, בעלי עניין כאלו או אחרים, ונציבות ביקורת מתייחסת, לא מתייחסת, אבל האירועים עצמם, בוודאי מה שהיה בפרק אתמול של עונה 3 של מנהיק, זה היה דברים שכבר התפרסמו. רק אמרת פה שאנשים שלא נגועים בדברים, צריך לומר, הבחור שוקל ברצינות להתמודד בציונות הדתית לכנסת. אז א', אני לא יודע, אני לא יודע, אבל אם כן, ברוך הבא. אני חושב שבכלל ההתמודדות, אנחנו מנסים לגרום לכך שכמה שיותר אנשים, כמה שיותר מגוון בציונות הדתית, ימצא את עצמו במפלגת הציונות הדתית, כמתפקד, כמתמודד. מבחינה הזאת, בוודאי, אני נראה אדם ראוי. אתה לא חושש שאולי ייקח לך את המקום, משפטן, סרוג? אני לא חושש, כי לא חושב שזה יושב בדיוק על אותה רובריקה. אני חושב שהנושאים של טיפול שורש במערכת המשפט, כמובן ביקורת על הפרקליטות, זה דבר מאוד מאוד חשוב, אבל טיפול שורש בבעיות מערכת המשפט זה משהו שאני עושה כבר 10 שנים, מאז שהקמנו את התנועה למשילות ודמוקרטיה, הספר מפלגת כן. בגץ, העבודה הפרלמנטרית היא שונה מאוד מאשר העבודה... מה אתה באמת חושב על שני החבר'ה האלה שהוא מאשים שם מאוד, על שייך במיוחד? על שייך ושי ניצן. מה אתה חושב באמת על האשמות האלה? שוב, נראה שעל שייך יש גם ראיות חיצוניות לכך שהתגובה שהוא נתן אתמול היא הייתה תגובה, נאמר זאת בעדינות, שאינה אמת. הוא שיקר. כן, כן. אני... וגם שי ניצן, שוב, למה אמרתי אינה אמת? כי אתה עורך דין. לא, יש לי חסינות, אני יכול להגיד שהם שיקרו, אין בעיה. אבל גם לגבי שי ניצן, כשהנציבה גרסטל, נציבת הביקורת על הפרקליטות גרסטל, התייחסה אליו, היא אמרה בשפתה מאוד מאוד עדינה, שיש לו איזושהי בעיה עם העניין הזה של אמירת אמת. עכשיו איך אתה בתור איש הציונות הדתית מתמודד ברשימת הציונות הדתית, מה אתה חושב על זה ששני החבר'ה האלה שאתה מאשים אותם פה בעצם שהם שקרנים, גדלו בתוך הציבור שלנו? תראה, אני חושב שגם זו בעיה מאוד קשה שבמשך הרבה מאוד שנים, ואני חושב שמה שנקרא אם טיפה ברמת החוויה האישית, אחד הדברים שגרמו לי להיכנס ולהקים את התנועה למשילות ובשלב יותר מאוחר להיכנס לפוליטיקה לאחרונה, זה איזושהי תפיסה שהייתה בעיניי מאוד מאוד מאכזבת עוד הרבה קודם. נקרא לומר עוד מימי ההתנתקות ואולי קצת לפני.
הציונות הדתית במשך הרבה מאוד זמן שלחה את מיטב בניה ובנותיה להשתלב במערכות המדינה. בצבא, בפרקליטות, במשטרה, בשבק, בכל מיני מקומות. כמובן בצבא. ומה שקרה זה שהאנשים נשלחו מתוך איזושהי תחושת שליחות, אבל בלי עורף של ידע מקצועי, בלי עורף של תפיסה מקצועית. אפשר לומר על שי ניצן שהוא לא מקצועי? רק עם אמירה של תהיה איש מערכת, תהיה ממלכתי, מה שמכונה. עכשיו יש את הימין הממלכתי, תהיה ממלכתי. עכשיו, מה זה אומר להיות ממלכתי? זה אומר שאם אתה נכנס למערכת, והמערכת מסיבות כאלו ואחרות היא מערכת רקובה, או לא צריך אפילו ללכת עד כדי רקובה, למרות שחלק מהמערכות בהחלט רקובות, אלא יש בה בעיות שורשיות עמוקות. לימדו אותך כל החיים שאתה צריך להיות ממלכתי, אתה צריך להיות חלק מהמערכת, אתה צריך לשתף פעולה. אז אתה בא עם כוונות טובות, ואתה הופך להיות יותר מערכתי מהמערכת. אתה הופך להיות יותר, אתה תהיה, אם המערכת היא רקובה ואמרו לך אתה צריך להשתלב במערכת ולהיות חלק ממנה, אתה תהיה הכי רקוב במערכת, כי זה מה שהמערכת. וזה סכנה מאוד גדולה. מה בעצם, אני ניסיתי לפתח בתחום המשפטי, אבל גופים אחרים ניסו לפתח בתחומים הכלכליים ועוד. ובמידה מסוימת גם מפעל המכינות, גם כל מיני מפעלים שהתחילו בשלב יותר מאוחר, זה לבוא ולהגיד כן, תיכנס, אבל תיכנס עם מטען ערכי שאתה לא תהיה כמו המערכת, אם יש בעיות במערכת. אתה לא תהיה, אתה לא תהיה ממלכתי במובן הרע של המילה. אתה תפעל לתיקון המערכת, מתוך עם התפיסות הערכיות שאיתם באת מהבית. וההבדל הגדול הזה, זה ההבדל בדיוק בין האנשים שנכנסו פעם, ותשים לב, כמעט כל האנשים שהובילו את מבצע ההתנתקות, היו אנשים או עם כיפה, או מבית עם כיפה, או סליחה, השם כיפה כמובן, ושבאו והשתלבו ואמרו, אנחנו נהיה ראשי המערכת. והם עשו מעשה מאוד מאוד בעייתי. עכשיו בפרקליטות דיברת, אתה אומר לציון דתי, אל תהיה ממלכתי מדי ואל תרצה להיות ראש המערכת. אני אומר, כשאתה מזהה מה הבדל בין שי ניצן לבצלאל סמוטריץ' שרוצה להיות שר האוצר? למה שי ניצן לטעמך איבד את זה באיזשהו שלב, וסמוטריץ' לא יאבד את זה כשהוא יהיה שר האוצר? בגלל ש... אם הוא יהיה. בגלל שסמוטריץ' ובא בדיוק מהתפיסה הזאת. סמוטריץ' הקים את רגבים לאחר ההתנתקות. עם הבנה של, עם לקחי ההתנתקות. שלקחי ההתנתקות היו שהשיטה של באהבה ננצח במובן הלא טוב של המילה לא עובדת. באהבה מנצחים אותך. אתה צריך לבוא, לאהוב את כולם, אבל לבוא יציב, חזק, עם מטען אידיאולוגי, ולא עם אמירה, תשתלב, יהיה בסדר. וההשתלבות יהיה בסדר הזאת, אז בחלק מהמקרים זה עובד בסדר. כשיש מערכת שהיא בסך הכל בנויה טוב, אז מי שמשתלב יוצא טוב. אבל כשהמערכת עצמה יש בה סטנדרטים ואין, מערכת המשפט צריך לדעת. מערכת המשפט, אגב, לא רק מהשנים האחרונות, כבר מ-1977, מאז שברק נכנס, מאז שהוא היה יועץ משפטי לממשלה, אחר כך הוא היה שופט בית משפט עליון, הוא השליט על המערכת תפיסה דיקטטורית. תפיסה שאותה קינה בשלב יותר מאוחר רובי ריבלין, כנופיית שלטון החוק. מי שמתנגד מחסלים אותו. התנהלות נורא נורא בעייתית. אז מי שנכנס פנימה והוא תלמידו של ברק, הוא אומר יאללה, גם אני אעשה את זה. טוב, נתקדם הלאה, אני אשאל שאלה, בינתיים אתה מוזמן להתחיל לשתות את הבירה שלך. אולי התשובה תשתנה, לחיים. שלא יחשבו שאתה לא סומך על הכשרות או משהו. זה השלב שבו אומרים אמן, כזה בכל. מה קורה עם איתמר בן גביר? לא משתלבים, לכלוכים הדדיים בתקשורת. איפה הפיצוץ הזה עומד כרגע? א', אני לא מכיר לכלוכים הדדיים בתקשורת. אני יכול לומר שאני רואה מצד מפלגת הציונות הדתית, צר לנו שיש מי שבוחר כך וכך, הסאבטקסט זה אנחנו משתנהגים שצריך ובן גביר לא. אני אומר בצורה ברורה, לא בניגוד למה שכן נעשה לצערי על ידי איתמר, וצריך לומר את זה, אנחנו לא מדברים על המסע ומתן בתקשורת, לא מדברים. לא אומרים מה אנחנו מבטרים, לא אומרים מה אנחנו נותנים, לא אומרים מה אנחנו לוקחים, לא מתדריכים, לא מתייחסים לנושא, באמת לא מתייחסים, מתוך תפיסה שאומרת מסע ומתן מנהלים,
בחדר סגור. ולכן, לא, צר לי, לא יהיה איש בשורה, אני לא מתכנן להגיד לך לא מה הוא ביקש, לא מה אנחנו אמרנו לו, ולא מה זה. חלק מהדברים פשוט אני גם לא יודע, כי אני גם לא חושב שאני צריך להיות מעורב, אבל מה ש, גם מה שאני יודע, אני פשוט חושב שזה לא רלוונטי, זה לא צריך להיות רלוונטי. אני כן יכול להגיד, אני בטוח, אנחנו מצידנו בוודאי רוצים שתהיה ריצה משותפת, אני בטוח שבסופו של דבר... להציע מקומות 2 ו-9 זה לא רצון שתהיה ריצה משותפת. אני בטוח שבסופו של דבר תהיה ריצה משותפת, וכל האמירות מה הוצע על ידו, מה הוצע על ידינו וזה, לא התייחס. לצערי, לא לצערי, לשמחתי, כי זה אומר שיתנהל מסע ומתן בחדר סגור כמו שהוא צריך להתנהל. נמשיך בנושא הרשימה שלכם לכנסת. סתכל על הקהל פה, דתיים, לא דתיים, נשים, גברים. הרשימה שלכם עכשיו לא נראית כמו הקהל פה. מאוד חרדלית, רשימה שיש בה רק נציג ספרדי אחד. למה זה ככה? א', אני לא יודע אם הרשימה לא נראית כמו הקהל שפה. אני חושב שבהרבה מאוד דברים הרשימה מאוד מגוונת, אבל שוב, אנחנו גם עכשיו בפריימריז. יש מועמדים, בוודאי מועמדים שהם לגמרי נראים כמו הקהל שפה. שוב, אני לא, המצלמה מכוונת אליי, אז אתם לא רואים את הקהל, אבל אני רואה פה מלא עורכי דין עם חליפות, שנראים בול כמוני. אני יכול להגיד את זה כי אף אחד לא רואה. כמה אבל, לא דתיים יש לכם ברשימה, אבל, מתמודדים נגיד? אבל... מה זה הרעש הזה? אבל, אז אני אומר, הרשימה כבר היום היא מגוונת. זאת אומרת, מתוך הרשימה שלנו היום, יש את אופיר סופר, תושב הצפון. מעולה, ספרדי אחד. שנייה. מתוך חמישה. שנייה, כן. אופיר סופר, תושב הצפון. מיכל וולדיגר, שתושבת גבעת שמואל. לא, אני הייתי עכשיו שנה תושב לוד, אבל אני מוכן שלא תספרו אותי כתושב לוד, אבל עדיין... אני לא חושב, בכל זאת, אני מגוש עציון, אני לא חושב שאני מחוגי מרכז בואכה רמור. ואני באמת במקור גם מהמרכז, אבל גם באמת כשגרתי בלוד לא הרגשתי הבדל בין השכנים שלי לביני. לא ב... גם בבני דודים. גם בבני דודים, כן. כאלו אין לנו ברשימה. אבל, ולכן אני אומר, ויש את אורית סטרוק מחברון, שפועלת למען ההתיישבות בצורה כבר הרבה מאוד שנים והרבה מאוד מקומות, ואת בצלאל סמוטריץ', ראש הרשימה. עכשיו, אני חושב להגיד שברשימה של חמישה אנשים, נשים שנייה את איתמר ואת נועם בצד, כי הם מפלגות נפרדות, אבל אנחנו ברשימה של חמישה אנשים שיש לך, תושב צפון, תושבת מרכז, תושב גוש עציון, תושב קדומים ותושבת חברון. ההבדל בין גוש עציון לחברון לקדומים מעולם לא היה גדול יותר. א', יש הבדל מאוד מאוד גדול בין גוש עציון, יש הבדל מאוד מאוד גדול בין גוש עציון. אז נחדד את השאלה. אבל גם במישור... עכשיו... שואל פה... אני... לא, לא, איתמר זה שאלה אחרת. שנייה, איתמר זו שאלה אחרת, זה בכלל, אבל הנה, הוא עכשיו דיבר על מועמד שאולי יגיש את מועמדותו, כאמור אינני יודע, סעדה לא נשמע לי שם מפולין. האמת היא שאני גם לא ממש, אני מעולם לא מסווה ככה, אבל זה ממש, מי שמאוד מטריד אותו הדבר הזה, סעדה איננו שם מפולין, אחד המועמדים... אני עובר בראש על 12 המועמדים או 13 המועמדים שאני מכיר, אני חושב שחמישה או שישה בקלות, שוב, אבל האמת מביך אותי לדבר על זה, כי אני לא חושב שזה סיווג שאמור לעבוד את זה, מישהו יש פריים, אנשים יבחרו. אין פה שום רצון להביך, אבל בוא נחדד את השאלה. לא, אני באמת אומר, אני מרגיש לי משונה, אני מעולם לא התחלתי לחשוב מה העדה של... אתה לא שמת שאני פגשת את טייפקאסט של אנשים של... אני חושב שהיא לא טייפקאסט, אני חושב שהיא לא טייפקאסט של אנשים. בוא נאמר ש... אוקיי, מועמדים, נאמר שהצלחתם להביא מכל הגוונים, גם מחברון וגם מגוש עציון. וגם מגבעת שמואל וגם מטפחות. וגם מטפחות. שואלת פה מי שבקהל, שהיא אגב דתייה ליברלית, היא אומרת... כמה ליברלית את? בואי ספרי לנו כמה ליברלית את. למה אין? מה הסיכוי שנראה מישהי עם חצי כיסוי ראש ברשימה שלכם? מועמדת, אני לא, שוב, אני חייב לומר לך... בוא נחפש, אולי יש מישהי. תקשיב, לא, אני לא מחפש, אולי יש מישהי. אז אולי זה לא הבית שלהם. לא,
א', אני באמת אומר, לא, אני מעולם לא חשבתי, ואתה יודע מה? בוא, אני אעלה קצת להתקפה, שיהיה מעניין, אוקיי? אני מוכן. אתה רוצה לקרוא לעצמך דתי ליברלי לצורך העניין, שאני אוכל לכוון, או שלכוון את ההתקפה אליה ואז לא... אליה, היא בניגוד אליי. אתה דתייה ליברלית? היא מאוד ליברלית. לא, אבל שנייה. כשבראש הרשימה של הבית היהודי, עמד אדם של כל הגדרה ודעה, אפשר היה לכנות אותו דתי ליברלי, אולי בואכה הלייט, אולי אפילו יותר. אתה אומר זה כאילו זו כללה. לא, לא. חלילה וחס. מישהו חשב ש... אי אפשר להזדהות עם הרשימה, כי בראשה עומד אדם לייט, אז שהדתיים הלאומיים, הוא קיבל תמיכה מרבנים, מהרבנים עם הזקן הכי ארוך. אצלו ברשימה. שנייה, הוא קיבל תמיכה מרבנים עם הזקן הכי ארוך. עד שהוא החליט לברוח ולערוק. קודם לערוק מהמפלגה ואחר כך לערוק ממחנה הימין. אני לא חושב, אני חושב שבאמת, גם בנושא עמדות בנושא דת ומדינה, ולכן דווקא דיברתי על גוש עציון, כן, כי בגוש עציון העמדות בנושא דת ומדינה שונות מאשר העמדות בישיבת מרכז הרב, מה לעשות? ואני חושב שבנושאים הללו, בהחלט, יש שוני גם ביני לבין בצלאל. אז אני רוצה... אבל אני לא חושב, באמת לא חושב, שוב, אני לא בדקתי מעולם... לא, אז אני רוצה לחדד את השאלה שלי. אורך כיסוי הראש של איש או אישה בתור מדד. הכיפה שלי לא מאוד גדולה. אם זה... לא. נכון? אתה מעיד? לא. לא מאוד גדולה. אבל פעם היא הייתה יותר גדולה, פעם הייתה יותר... אני, זה לא צורת החשיבה שלי, ולכן מי אני מתקשה לענות. אז בואו נתקדם עם השאלה הזאת. הצלחתם להרכיב רשימה מאוד מגוונת, רשימת מועמדים מאוד מגוונת. במידה ובכל המקומות הריאליים לא ייבחרו נשים, נאמר, בחמשת המקומות הראשונים לא ייבחרו נשים. האם אולי יש מקום לשריין אישה באחד מהמקומות האלה כדי לשמור על הצביון המבורך שאתה מדבר על הכנסת הזאת? א', אני לא אומרים הופ לפני שקפצת. אני יכול להגיד לך, שוב, תשים שנייה בצד את עוצמה ואת נועם, תסתכל על רשימה שהייתה לציונות הדתית. שים שנייה, אופיר סופר הלך לליכוד בפעם הקודמת. בוא נדבר על הפעם הקודמת, בסדר? אוקיי. פעם הקודמת אופיר סופר הלך לליכוד, אבל ברשימה שלנו ציונות דתית, אוקיי? בצלאל גבר, מיכל וולדיגר, מספר 2, שנייה. עכשיו הייתם נהדרים, מה יקרה אבל אם לא תצליחו? השאלה אם כן, ישרין או לא? תהיה איתי שנייה. מיכל וולדיגר אישה, שמחה רוטמן היה ועודנו גבר. אחריו אורית סטרוק. סמר לשמוע. אורית סטרוק, אישה. אחריה, רחלי צינקין אישה, לא נכנסה, אבל אם היה הממשלה, היא הייתה נורווגית שלנו. זאת אומרת שבחמישייה אצלנו, ואם תוספור גם את אופיר, אז בשישייה אצלנו, שלושה גברים, שלושה נשים. נכון. כך זה היה. אני לא רואה סיבה של בפריימרי זה לא יצא משהו דומה, ואני בטוח שבסופו של דבר יש כלים לשריונים, לתיקונים במידת הצורך, אבל אני לא חושב שיהיה צורך. הקהל שלנו פה, חבר'ה צעירים ברובם, מתמודדים עם יוקר מחיה, השכירות בירושלים מאוד קשה. אתה יודע למשל כמה עולה שליש בירה היום? לא בדקתי, בטח לא בירושלים. אתמול שילמתי בתל אביב, אני חושב שזה היה משהו בסביבות ה-25, אני לא יודע. יקר לדעת ממך? מחירים זה דבר ששוק חופשי קובע, אם קונים זה יותר, זה יותר? תלוי איזה בירה, לא? שליש? גם השליש הכי פשוטות יותר. אז אומר לנו פה הברמן שגם ששבירה עולה יותר מ-25, אתה מרגיש את יוקר המחיה בהתנהלות שלך? אלף בוודאי. במה למשל? כל מה שאני קונה. אבל לא, כל מה שאני קונה בשנה האחרונה, אחרי הרבה מאוד שנים שלא הייתי צריך לשלם שכירות, שילמתי שכירות בלוד. למה לא אתה צריך לשלם שכירות? זה הבית שלי. אוקיי. חשבתי להירשם פשוט. אבל לא, בפני קדם גרתי בבית שלי. חשבתי כי זה כבוש. גם כי זה כבוש, ואנחנו לא משלמים שכירות מאלו שאנחנו לוקחים להם את הקרקע ועוקרים להם את הזיתים. אבל, אז אני אומר, אז כן, בהחלט הרגשתי ואני מרגיש את יוקר המחיה. אני חושב שהנושא של יוקר המחיה, יש בו אלמנטים שהם גלובליים. עכשיו עולה מחיר הדלק, לא עולה מחיר הדלק, זה שאלה גלובלית. יש בו אלמנטים רבים שנובעים מאוזלת יד. היום ראיתי באמת דבר מדהים. ראש ההסתדרות אומר שהוא ייאבק ביוקר המחיה. האיש שאחראי אולי יותר מכל אדם אחר במדינת ישראל ליוקר המחיה, בא ומתלונן על יוקר המחיה. ברור שכאשר ספינות תקועות בנמל, לא יודע כמה זמן בישבת של הנמלים עושה להם שביתה איטלקית, זה מייקר ומייצר עלויות מאוד מאוד כבדות ועולה לנו. ברור כאשר יש מועצות שמשתלטות על הביצים, על החלב, אתה הלכת לקנות חלב, אני למשל הלכתי לקנות חלב בזמן האחרון, שמת לב שחלב הוא נהיה מאוד מאוד יקר,
המחיר שלו נשאר אותו דבר, אבל מותר לך לקנות רק שניים. אז אתה קונה את השניים, ואת השניים אחרים אתה קונה בשוק השחור, כי אתה לא יכול לקנות בסופר יותר מאשר שני חלב. אז כן, החלב לבן בשוק השחור. יש לך בעיה קשה של ריכוזיות בשוק, של מועצות שמייקרות לנו את החיים, של רגולציות מיותרות. ואני בטוח שגם בעל הבר פה, שאומר שבירה היא יותר יקרה מ-25 שקלים, הברמן, חלק גדול מזה. יש לנו פה שאלה מהקהל, כן? הוא שואל איך אפשר עם הליכוד, מחתירי ההסתדרות, איך איתם תוכלו, הליכוד והחיילים, אולי אתם לא בגוש הנכון. לא, כי העבודה ומרץ מאוד קל לעשות את השינויים האלו. לא, ראינו הורדות מחירים, ראינו רפורמות של הבירקה. ראינו, מה שראינו עכשיו... אז בוא נאפס, איך עם הליכוד והחרדים אתם תובילו להוזלה? דבר ראשון, ראינו העלאות מחירים, ראינו העלאות מיסים על מוצרי צריכה, ראינו העלאת מס חד פעמי, ראינו העלאת מס על משקאות מתוקים, ראינו התייקרות של מוצרים וראינו עלייה מאוד חדה במחירי הדיור. שזה גם, ושם, אגב, במחירי דיור, זה 90%, אולי 99% ממשלה. מחירי קרקע זה 100% בשליטת הממשלה ברוב הארץ. אז מה אתה עשו כדי לשנות את זה? יש רפורמות רבות שניתן לעשות. בתחום הדיור, למשל? בתחום הדיור, אני חושב שהרפורמה החשובה ביותר צריכה להיות בתחום הקרקעות. היום, במדינת ישראל, אנחנו מפלים לרעה את היהודים, על בסיס אתני, על מחיר הקרקעות. אתה יודע כמה עולה לערבי לקנות קרקע בגליל? הוא משלם על קרקע, מטר וחצי, משלם מחירים מצחיקים, כי יש לו מכרזים מיוחדים לבני מקום, שסגורים אך ורק לבני המקום. עכשיו היה בתל אביב גם מכרז שגילו שהיה מיועד, שעשו אותו באופן לא חוקי, רק לבני מקום. אבל יהודי על אותה, על פיסת קרקע מאוד קרובה שם, מאוד דומה, משלם מיליונים. זה חלק מהבעיה, המגבלה על הגידול ביישובים הקהילתיים, חוק שכבר, הצעת חוק שלנו שכבר עברה, טרומית, וצריכה לדעתי גם ראשונה, צריכה להתקדם של להגדיל מ-400 ל-700 את היישובים הקהילתיים. בכלל המגבלה על ההתיישבות היהודית שבגץ יצר, בכלל את ההגבלה על שחרור קרקעות לשוק שבגץ יצר פרק א' בספר שלי. אנחנו מאוד מאוד נפעל בנושא. להגיד לך שאנחנו נוריד את מחירי הדיור, זה בהחלט תלוי, ואולי קצת קשור לשאלה שלו. גם כמה כוח יהיה לנו, וגם מה השחקנים האחרים יעשו. אבל אני חושב שאפשר לעשות המון בתחום מחירי הדיור. הממשלה הזאת לא רק שלא עשתה, היא עשתה להפך. ואני חושב שעכשיו למשל, להעלות את מחיר התחבורה הציבורית בפריפריה, שזה מה שקרה עכשיו, זה היגיון הפוך לחלוטין. הרי אם אתה רוצה, אם יש לך איזושהי שיטה שאתה בא ואומר, אני רוצה לעודד אנשים שלא יבואו לאזורי הביקוש ויעלו לי את המחירים, אלא כן יוכלו לגור בפריפריה, אם זה השיטה שלך, אז מה אתה מעלה להם את מחירי התחבורה הציבורית? אתה שולח אנשים, אומר להם, אתם תהיו חייבים לגור דווקא במרכז. הרבה מאוד דוגמאות. עכשיו, איך עושים את זה? לחרדים, ברוב המקרים, לרוב הרפורמות לא מפריעות לחרדים בכלל. רוב הרפורמות של רגולציה וכדומה, החרדים איתך על מלא. הם לא מתנגדים להורדת חסמים, הם לא מתנגדים לצמצום הימים שנדרש כדי להוציא רישיון עסק או יותר בנייה. אין להם שום אינטרס. אני תלמיד חכם מאוד מאוד קטן, אבל לא נראה לי שלא בבבא בתרא ולא בבבא קמא יש הוראה שאומרת שצריך שייקח יותר בנייה 5 שנים. לא מכיר את דין התורה הזה. ולכן אני לא חושב שלחרדים יש איזושהי בעיה עם זה. אין ספק שלליכוד יש כאלה ויש כאלה. בליכוד יש חברי כנסת שמאוד מאוד בעד שוק חופשי ודרגולציה, יש חברי כנסת שהם מאוד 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 פרו ועדים ופרו פקידות, והשאלה גם מחכים לראות את תוצאות הפריימריז בליכוד, ושאלה כמה כוח יהיה לנו. את מחירי הבירה איך תורידו? את מחירי הבירה? בירה צריך להעלות, להעלות את מחירי הבירה. להעלות את מחירי הבירה, בירה כל כך טובה, מוכרים אותה כל כך בזול. אוקיי. אנחנו רואים לאחרונה את בצלאל סמוטריץ' הולך ונפגש עם רבנים. אין פגם אולי לדעתך שרבנים מכתיבים את הפוליטיקה פה? אמרת שני דברים. אמרת נפגש עם רבנים ואמרת רבנים מכתיבים. אני לא חושב שרבנים מכתיבים, גם היום אני לא חושב שהם מכתיבים, כעניין תיאורי. אבל בוודאי ובוודאי מתייעצים איתם, מתחשבים בדעתם. מלבד החוכמה, הניסיון והכבוד שיש לתלמידי חכמים,
הם גם מנהיגי ציבור. אנחנו לא חושבים לרגע שלרבנים אין ציבור גדול שהולך אחריהם, ששומע להם, ואנחנו חלק מאותו ציבור. בסופו של דבר אנחנו נציגי ציבור שבהחלט אכפת לו מה הרבנים אומרים. אנחנו לא, יש הבדלים בין ההתנהלות הרבנית בפוליטיקה בין המפלגות החרדיות לבינינו, אבל העובדה של חלק גדול מהציבור בין גם הלייטי, נחזור לענות לשאלות זה, יש, הם באים ואומרים, כן כן, אבל הרב זה וזה אמר שאפשר לעשות גיור כך וכך. כלומר, אפילו הדתיים הלייטים בחלקם, יש כאלה שאומרים, לא מעניין אותי. אבל, בוא, אבל ברובם הגדול, בוודאי... בוא נחזור להתעסק בבחירות שהגיעו עוד 90 ומשהו יום. מי יותר מאיים עליך בשיבת מצביעים? יוסי ברודני או אילת שקד? אני לא יודע מה יוסי ברודני הולך לעשות, ולמען האמת מאוד משונה בעיניי מה שקורה שם. לגבי אילת שקד אמרתי כמה פעמים, ואני חושב שכשאמרתי את זה בהתחלה צחקו עליי, אמרו טוב נו הוא לא מתכוון ברצינות. אמרתי כמה וכמה פעמים בקשר לאילת שקד שאני לא מתערב לשמאל איך הוא מחלק את הקולות שלו. זה התחיל בתור אולי בדיחה, אבל לא, אני הבנתי די מהר שזה לא בדיחה. העובדה שפתחת ודיברת על החשיפה של עמית סגל עם סעדה, אתה שמעת את הילד שקד מתייחסת משהו לאירוע? האם אתה שמעת את הילד שקד מתייחסת למה שהתרחש אצלה במשרד? הילד שקד, אני רוצה להזכיר לך, אותה אחת שלא, ממש לא מזמן, קמפיין הבחירות שלה היה בנט ינצח את החמאס, שקד תנצח על בגץ. עד כה שקד. אפשר לעבור... אפשר, לדעתי שקד פתחה, וסליחה על משחק המילים, את הגל השקד. היא לא מתייחסת. אבירה מעולה כנראה. היא לא אומרת כלום. אני יכול גם לשיר, היא לא אומרת כלום. היא לא אומרת כלום. והבעיה הגדולה... איפה? המשך עם השיר, אני נהנה. אתה רואה, זה כך אבירה, חכה חכה. כך אבירה, כך כאן. אבל... חשבתי שאנחנו כבר בתחתית. אבל... לא, לא, יש עוד הרבה מקום לתחתית. אוקיי. אבל... היא חסרה לך קצת בגוש הימין הילד שקד, אתם שותפים. אבל אני אומר, היא לא בגוש הימין. סוגיה שכזאת שנוגעת למערכת המשפט, שהתרחשה במשמרת שלה, והיא לא מצייצת, היא לא אומרת מילה, זה כבר לא מעניין אותה. עכשיו, איזו אג'נדה נשארה לה כימין? הרי היא נמצאת בממשלה שהוציאה כוחות אדירים להילחם במבצע התיישבות של נחלה, מה שהיא לא עושה להתמודד עם בנייה בשטחי C. היא משלמת משכורות לחמאס, מה שהיה נושא דגל שלה, הממשלה הזאת משלמת מכספי משלם המיסים, אולי זה קצת מייקר את הבירה, 500 מיליון שקל שאנחנו משלמים משכורות למחבלים. אני לא מדבר אפילו על מס אבאס המפורסם. אני במשך חצי שנה רדפתי אחריה, יותר נכון, התייאשתי מלרדוף אחריה, כאשר היא מנהלת מסע ומתן עם מנסור אבאס, כמה אלפי פלסטינים מתכניס ארצה במסגרת מימוש זכות השיבה הפלסטינית, רק שהיא התייאשה מהאירוע, אז היא באה להעביר איתי את חוק האזרחות. מה נשאר מהימין? אז אתה יודע, בסדר, היו פעם עוד היה לה מערכת משפט, בסדר, היא ויתרה על הכל מערכת משפט. אז אני הייתי היחיד שהצביע נגד מינוי השופטים, היא באחד נמנעה ובשאר תמכה, אולי אחת התנגדה גם, אבל בוודאי ובוודאי לא עשתה על זה משבר קואליציוני, מינוי שופטי העליון, ששום דבר מהם לא עונה להגדרת שמרני. מתפוצצות פרשיות כמו שמתפוצצות עכשיו, והיא לא אומרת כלום. באמת, אם היא לא עוברת אחוז החסימה, אולי באמת תתאחד עם ארץ. דיברת על מאחזים, על שופטים, על זה. כשאתה תהיה בממשלה ויפונו מאחזים, כי כנראה יפונו מאחזים, אתה תתפטר מהממשלה? אני לא חושב, א', אני לא חושב שיפונו מאחזים. לא יפונו, בממשלה הבאה לא יפונו מאחזים. א', עוד לא הקמתי את הממשלה, אתה כבר אומר לי מה היא תהיה. אני מאוד מאוד מקווה שאני אהיה חלק מהממשלה הבאה, בשביל זה צריך שגם נהיה גדולים, וגם שיהיה 61 מנדטים לימין, נכון? אז קודם כל שנהיה בממשלה. אבל אין שום סיבה בעולם שאנחנו נתרגל למתודה שהייתה פה במשך הרבה זמן, שאתה מצביע ימין ומקבל שמאל. אם זה מה שיקרה בממשלה הבאה, הממשלה הבאה היא מיותרת. זה אומר שלא למדנו לקח משתי הממשלות האחרונות. אגב, כל הזמן מדברים על הממשלה. בוא נאמר שאתה חבר בממשלה ומפונה מאחז. אתה מתפטר? כי אתה דורש ממנה משהו שאתה לא מתחייב פה לקיים. אני לא דרשתי ממנה שתתפטר כי מפונים מאחזים. זה לא מה שאמרתי. אגב, אני לא חושב שצריך לפנות מאחזים. לא, לא חשדנו. לא, לא, אבל אני אומר, לא דרשתי ממנה שתתפטר שמפונים מאחזים. להפך, כשהיא צייצה בנושא הזה, אמרתי, סליחה, את חברת הקבינט המדיני-ביטחוני.
תעשי משהו, תעצרי את זה. לא אמרתי לה להתפטר. אמרתי, תעצרי את זה, תעצרי את זה, שכל תושבי אריאל, כל תושבי השומרון, עמדו בעונש קולקטיבי, בפקק של 10 קילומטר, כי גנץ היה צריך להראות איך הוא זורק בחור ישיבה על הרצפה, ומפצפץ לו את העצמות. מה זה הדבר הזה? אבל חברת קבינט לא עשתה דבר. אז לכן אני אומר, לא נשאר דבר מהאידיאולוגיה שאולי הייתה או שאולי לא הייתה לילד שקד. אני חושב שבאמת מי שסופר אותה עדיין כחלק מגוש הימין וטוען שיש איזושהי תחרות על קולות, זה בעיניי דבר משונה. יש לנו פה שאלה מהקהל. האם יו"ר הרשימה בצלאל סמוטריץ' ישריין אנשים? יש שריון ליו"ר? לפי הנהלים יש לו. האם הוא יעשה בזה שימוש? אני מקווה מאוד שלא יהיה צורך. אני לא יודע, אבל זה, בסמכות בחוקה זה קיים לו. באיזה מקרה יש צורך? אני אבד את הדוגמאות מקודם. בוא נניח שלא נבחרה אף אישה. לא יודע, זה יכול להיות צורך רלוונטי. יכולים להיות כל מיני צרכים לרשימה. בסופו של דבר, המטרה לרשימה היא להגיע לקהלים. אתה תומך בשריון יור? או פריימריז עד הסוף? זה החוקה, אני... לא, אתה תומך בחוקה כפי שהיא? בוודאי שאני תומך בחוקה, כי אני מאמין מאוד בכללים. אם יש כלל והוא נקבע מראש והוא כתוב והוא מפורסם, זה הכי טוב. כל ההמצאת כללים תוך כדי ו... ניסיונות לייצר, זה בדיוק הסיבה שאני נאבק במערכת המשפט שעוקצת אותנו בתחום הזה, שכתוב כלל מסוים והיא עושה משהו אחר. אם זה הכלל, יש לו. הוא לא חייב לעשות שימוש בסמכות, אבל אם יהיה צורך, אני מניח שהוא יעשה. אנחנו מתקרבים לסוף, אם יש למישהו שאלה, זה זמן טוב לשלוף אותה. תשמע, שנה שלמה הזהרתם אותנו שמה יקרה פה כשיאיר לפיד יהיה ראש ממשלה. הוא תכף חודש כבר ראש ממשלה, ו... כרגע המדינה עוד עומדת, אפילו אנחנו מאיימים על רוסיה, אני רואה, אז אולי לא כצעקתה. א', אמרת, אנחנו מאיימים על רוסיה, עכשיו אתה מבין למה צריך לדאוג. הסוכנות מגורשת מרוסיה, אני לא יודע אם עקבת. כאילו, המשברים הבינלאומיים, הוא היה שר החוץ, עשה מספיק נזק, עכשיו הוא עובר לעשות את זה משרד ראש הממשלה. עכשיו, אני חייב לומר, אני לא הזהרתי בשום שלב מפני מה יהיה כשיאיר לפיד יהיה ראש ממשלה. זו לא הייתה הזרה שלי. זו הייתה הזרה של בנט ושקד כתירוץ למה הם נחזים בכיסא ומחזיקים אותנו בגרון. אני יודע שיאיר לפיד היה ראש הממשלה מהיום הראשון של הממשלה הזאת. יאיר לפיד שלט במדינה ללא מצרים. זו הסיבה גם שהצוות של בנט עזב. הוא נמאס לו לקבל הוראות מיאיר לפיד עוד לפני שבנט התפטר והחליף. עכשיו זה גם בטייטל, אז אפשר גם אז יאיר לפיד גם יכול להנות מלהשפיל את בנט, ואני חייב לומר, יש קצת שמחה לעד, אבל זה... אבל זה מה שנקרא מגיע לו. אבל מעבר לזה, יאיר לפיד ניהל מדיניות שמאל. הדוגמאות שאני הבאתי, מי שהחיה בשנה האחרונה את אבו מאזן, מי ששילם מזכורות למחבלים אחרי שעצרו אותם כבר ב-2018, כל מה שראינו, היום היה הריסת בית מחבל, נכון? ראית את התמונות, את הפיצוץ? מתי היה הפיגוע? לא יודע. הפיגוע היה לפני 3-4 חודשים כמעט. עכשיו, כבר כל הקולמוסים שבעולם נשתברו על זה שהריסת בית מחבל צריכה לבוא כמה שיותר מהר אחרי הפיגוע, כי זה מייצר אפקט תרתעתי. יש לך אולי רעיון למה לא פוצצו את הבית הזה לפני 3-4 חודשים? אני לא מסוגל לדמיין. אז אני כן מדמיין, היה ממשלה שנשענת על תומכי טרור, ואם אתה תפוצץ בית של מחבל היא תיפול, אז כשעוד היו להם תקוות להחזיק את הממשלה בחיים, הם לא יכלו לפוצץ את הבית. עכשיו יש לנו קמפיין בחירות באדיבות צהל שמפוצצים את הבית, נזכרו קמפיין בייחוד. קמפיין בחירות של פיצוץ... פיצוץ בתי מחבלים. אגב, פיצוץ לגבי בגץ, איפה זה עומד? דיניין, דינמית, מה תעשה ביום שאחרי הבחירות? פסקת התגברות, שינוי שיטת בחירת השופטים, קביעה של הם לא מתערבים בשיקולים מדיניים, קביעה שהם לא פוסלים החלטות של דרג מדיני בעילת הסבירות, להחזיר את זכות העמידה ליושנה שלא כל אחד יוכל להביא איזה עתירה שמתחשק לו. חמשת הצעדים האלו לדעתי מספיקים לי לשבוע שבועיים של עבודה, דבר איתי אחר כך. לסיום אני אשמח שניקח כל אחד שלוק גדול מאוד מהבירה, ותאמר לנו ככה בקצרה על מה הבחירות האלה אחרי השלוק גדול. תראה, הבחירות האלו, ואני חושב ששוב, האירוע שמתנהל כרגע במקביל נראה לי בערוץ 12, וגם מה שהיה אתמול, וגם מה שהיה בפסיקת בגץ, גם פסיקת בגץ אגב על יוקר מחיה שניתנה היום, בגץ ומערכת המשפט, זו הסוגיה של הבחירות. טוב להחזיר את גדול מגיני מערכת המשפט בנימין נתניהו כדי לטפל בתופעה. זה הנושא של מערכת הבחירות, שגם סביב עניין משפט נתניהו שאנחנו נחשפים שוב ושוב לאיזה עוול נגרם שם בעצם ההליך,
זה אירוע אחד, אבל מעבר לזה, מה שאנחנו רואים במעורבות של בגץ בכל תחום, ביוקר המחיה, במחירי הדיור, בחוץ וביטחון, בהגירה, בגיור, בדת ומדינה, אני יכול להמשיך ככה עוד הרבה מאוד זמן, אבל אנחנו צריכים לסיים. אם לא נרסן את בית המשפט העליון, באמת אין טעם ללכת לבחירות. נסיים עם זה. חבר הכנסת שמחה רוטמן, תודה רבה. היה כיף גדול. תודה, תודה.